تقولي نحن قاعدين على أرض إسرائيل نحن لو تصريخوا كلموش بقلبي أبلون بقلبي شحوريم عمرو في هرمشانين يلا مسبيك أرض إسرائيل براحة ده نحن نحلف القديم نوري تبقديم نوري بقدها اللون إيه تبقديم رجيلي يا خاني أريد أخير إزاي خلا عزر لي يشكي إزاي تريدي تريدي Eu não sei.
רגע, תספרי לי איך הוא נראה. קודם כל גבר, גבר. דרך על הרגליים בסדר? על סוס, מפקד עליהם, אבל בטוב לב. רוצה להגיד לך? אני עד עכשיו מתרגשת. אני ראיתי אותו, אני מה זה מתרגשת. אף פעם לא ראיתי גבר כזה, נראה שבעלי מת. אני... אין שום צמרמון. את יודעת, צמרמון שאני נזכרת. בגלל זה אין שהלך ללכת ישר לעומרים, בטח כבר שם עלייך עין. אולי, אני... תקשיבי, בואי תשמעי, היות, תקשיבי, היות כבר יש, התחיל הנס שהוא כבר פגש אותה, הוא עוד לא יודע בדיוק מי את. אני עוד לא אמרתי לו, לא דיברתי. תגידי לו. רק היה לנו ככה, את יודעת. יופי, עכשיו תשמעי. את יודעת, כשקוצרים, כשגומרים לקצור, לקראת הערב, כל הקוצרים הולכים לגורן, יושבים, אוכלים, שותים, אבל לא שותים מים, שותים יין. כוס ועוד כוס, וכתוב ליבם ביין, הם לפעמים נרדמים שם. מה שאני מציעה לך, שאת תלכי לגורן, כן, את, את, הוא כבר ראה אותך פעם אחת, כל נדלק. את הולכת לגורן, ואת נכנסת, לא ישר ככה, הנה הגעתי. לא, את נכנסת ככה, בצניעות ככה. את עושה לו עיניים. ככה. לאט לאט. אני אומרת לך, זה יצא. אני לא רגילה דברים כאלה. לא, את לא רגילה, אבל תקשיבי לאישה מבוגרת שיש לה ניסיון. אני מתביישת. אל תתביישי. אל תתלבשי. תתגנדרי. ותשימי צעיף. איפה יש לנו בגדים? בואי נראה. בואי נראה לך. אתם עכשיו תלמד אותי איך להתעפס. אני לא יודעת. בואי הנה. אני עכשיו... בואי הנה! כמה אפשר לדבר איתך? תלבשי, תכניסי, רגל שנייה. עכשיו שמלה לבנה, אנחנו לא בעבד ולא בכלום. אני מפישה אותך, תקשיבי. זה בסדר, זה בסדר. זה בסדר. איך שלא יהיה זה. שיראה אותי לבנה. לבנה זה יהיה חושך, הוא לא יראה. בדיוק, הוא לא יראה. את עושה ככה, את שמה ככה, מסתירה חצי פנים, חצי חקירה. רגע, חכי רגע. תעזבי אותה מהאודם. לא חשוב. באלוהים יהיה איתך, מה שיהיה יהיה. בינתיים מה שהולך, מה שעשינו עד עכשיו הצליח. אני אברך אותך, שאלוהים יצליח דרכך. בבוקר נעמי קמה ומחכה שרות תבוא ותספר לך אם היא מסתכלת בשעון. איפה רות? היכן היא רות? כבר השמש זרחה. עוד רות לא הגיעה. למה היא מתעכבת? מעניין איך היה לה בטח אם היא מתעכבת. היה לה בטח חגיגה. משהו, משהו. איזה יופי. טוב שאני אמרתי לה לבוא איתי.
כבר השמש זרחה, לקראת הצהריים כבר. בטח היה לה מעניין. שאל שאלות, דיבר, נגע. לא נוגעים אסור. חכה. Hola.